לי זה אף פעם לא יימאס. All-Time High שוב ב sp 500, All-Time High שוב בנסדק, All-Time High שוב בדאו ג'ונס. כן, כן, זה לא יימאס לי. כל פעם שיש All-Time High אומר שכולנו עושים יותר כסף. מה זה משנה אם זה בגלל Nvidia או בגלל כל דבר אחר? נדבר על החדשות, נדבר על כל מה שקורה ואיך לא. נפצח ונקנח בהתלבטות הגדולה ביותר. האם הטריידרית הטובה ביותר בעולם עשתה 1.7 או 1.8 מיליון דולר? פי עשר מכמות המשכורות או יותר השנתיות שלה. למה השורטיסטים הולכים נגדה? למה הם לא אומרים, אם היא קנתה קולים, אנחנו בחוץ. בואו תראו את הסיפור המטורף על הטריידרית הכי טובה בעולם. סיכום יומי. אינווידיה, ריביאן ועוד כל מיני חברות, קדימה, מתחילים. אז מה המצב חברים? תודה שחזרתם וכרגיל ברוכים הבאים לכל המצטרפים והמצטרפות, החדשים והחדשות, ולמי שלא מכיר אני מיכה מאמריקה, מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם. בשפה שרק אנחנו מבינים, וכרגיל, כל מה שאתם רואים הוא כמובן על דעתי בלבד, הוא איננו המלצה לפעולה ואיננו ייעוץ פיננסי. אז אנחנו ממש, זה, ממש מתקרבים ל-73,000, אנחנו ב-72,600, ושימו לב, סידרתי לכם את עמוד הבית ביוטיוב, שיהיה לכם עוד יותר קל. סידרתי סרטונים שהיוטיוב ממליץ, אחרי זה האקדמיה, שימו לב, קורס בשווי. 15 אלף שקל, נמצא לכם זמין ביוטיוב, אחרי זה S&P 500, כל מה שאתם צריכים לדעת על השקעה במדד של 500 החברות הכי גדולות בעולם, בעצם חוץ ממתי, ואיך לוחצים על כפתור הבית, שזה אסור לי להגיד לכם כמובן, ואחרי זה בינה מלאכותית AI. כבר אני אומר לכם שמחר סרטון מיוחד שבו אני חושף את הכל, חושף את כל השימוש. שאני עושה ב-AI נכון להיום, לא יודע אם כל השימוש, אבל רוב השימוש, איך אני עושה את הטאמנלים ואיך אני עושה, כ... כותב, שואל, חוקר, כל מה שאתם רוצים, הכל, מחר בסרטון הבוקר, לא לפספס, אז יאללה, בואו נצלול פנימה. שם כמובן קהילה מדהימה, אה, הרישום סגור, אז זה לא משנה. אה, אם ייפתח במרץ, אז אתם מוזמנים להירשם שוב במרץ, ואם לא, אז... תנסו, במרץ. טוב. ככה זה נראה. S&P 500, שוב, שיא כל הזמנים. 50-87. נסדק, שוב, נושק לשיא כל הזמנים, מתייצב ככה די בקלות, עולה כמעט 3%, S&P עלה כמעט 2%, הדאו עלה ב-1% 16, הראסל עלה ב 073 הוויקס נחלש, עדיין גבוה 14,5 אבל נחלש. דיקסי יורד ל-1039, ביטקוין 51.300, 300 2,969, דלק 78, נאטגז 1.7 ואגחים. האמת, גם הם קצת עלו היום בתופעה מעניינת שגם האגחים עולים וגם המניות. השוק כולו, בעקבות דיווח התוצאות של אנווידיה, מרגיש באופוריה, מרגיש בסוג של אנחנו חייבים לקנות מניות. בדרך כלל זה מצב מסוכן, גם אפיר אנגריד עלה שוב. אתם יודעים, כל עוד השוק עולה, אין לנו מה לריב איתו, זה לא יעזור שנחשוב שצריך להיות תיקון, נכון? לא יעזור. ובסיום המס... למה באתי לפה? בסיום המסחר, ככה נראה המניות שסיימו לדווח, קרוונה עולה ב-20.66 אחוז, לקרוונה יש משהו כמו 20, והסתכלתי על זה קודם, 20 וכמה אחוז שורט. בקיצור, אם היא שורפת פה שורטיסטים, יכול להיות פה ריצה מרתקת של קרוונה. סקוואר עולה ב-13 אחוז אחרי דיווח תוצאות חזק שלה. לייב ניישן עולה ב-3.8. מצד שני, יש לנו את ה-NU, שיחסית דיווח תוצאות טוב, אבל יורדת רק ב-2.3. מלי, דיווח תוצאות פחות טוב, מפספסת בחלק מהפרמטרים, ויורדת ב-9 אחוז. בוקינג כנ"ל ו-ARDX כנ"ל. סקטורים, ככה הם נראים. הטכנולוגיה היום הפציצה 3-3, consumer discussion 1-9, communication 1-5, מהצד השני, יוטיליטיז, ואתם יודעים מה, דווקא דווקא על, על רקע הגרף הזה אני רוצה לענות לשאלה שנשאלת. מיכה, איך אנחנו משקיעים ב-AI? אני אעבור למצלמה הזאת. שמעתי היום את ברין טוקינטון, משקיעה שאני מאוד אוהב לשמוע את ה... דרך שבה היא מנתחת את השווקים ואת ההשקעות שלה וכולי, מדברת ב-CNBC וגם שאלו אותה את אותה שאלה, אמרו אותה, והיא מושקעת ב-NVIDIA, וכאילו היא משקיעה בדברים החשובים. ואמרו לה, תגידי, ברין, מה, מה את אומרת עכשיו לבן אדם שאומר אני רוצה להשקיע ב-AI? באיזה תעודת צה"ל וזה? היא אומרת, להגיד לכם את האמת? שישקיעו בנסדק. אמרו לה, מה זאת אומרת? היא אמרה, תשמעו, בסופו של דבר הנסדק 100 מכיל כל כך הרבה חברות. שלמרביתם יש נגיעה כזאת או אחרת ל-AI, שהיכולת לבחור מניה ספציפית שתתפקד יותר טוב, במקרה, היום זה היה NVIDIA, היום אחר גם AMD עלתה ב-10% וכולי, היא אומרת זה מיותר. לבן אדם הרגיל, המשקיע הפסיבי, מה שנקרא, רוצה חשיפה ל-AI, לאין מה לחפש אפילו תעודת סל ספציפית. נסדק, QQQ. ואני מאוד אהבתי את התשובה, כי יש בה משהו פשטותי, ברמת הפשטות שלו, והגיוני גם, כי... תראו, מייקרוסופט זה AI, גוגל זה AI, מטא זה AI, אפל זה AI, אנבידיה, אפל דרך אגב, עוד לא אמרה AI, היא כנראה תגיד בחודש יוני בכנס מפתחים, אנבידיה זה AI, ברודקום זה AI, SML AI, AMD, AI, טקסס אינסטרומנט, עוד לא מספיק AI, אבל AI, אנלוג דיווייסס AI, מייקרון, AI, אינטל, אנחנו רואים שהיא ירדה היום, נדבר גם על זה עוד רגע, Kלק, AI. קואלקום, AI, NXPI, AI, אני יכול להמשיך, טזלה כמובן, AI, פפסיקו פחות, מונדלז אולי קצת יותר, LAM Research AI, Applied Material AI, אני יכול להמשיך עוד ועוד, כי יש פה את אמזון, ואת מלי, ואת PDD, וקוסקו שכמובן מריצה AI כדי לדעת איזה מבצעים כדאי להריץ, ויש את קראוטסטרייק שמגנה, ויש את וורקדיי שמפעילה AI בשביל... אה, אה, לשים משכורות לאנשים וכולי, שלא לדבר על נטפליקס ואדובי ואינטואיט וכולי וכולי. בקיצור, אתם רוצים AI? נאסדק. לא המלצה, חשיבה. ואם כבר אמרתי נדבר על אינטל, אז אני רוצה לשים לנו, כי אני יודע שאינטל נשאלת הרבה מאוד פה מה ובעתיד, והיא תהיה, ויש הבטחות ופה ושם, אז תראו. נכון שלפעמים זה נשמע כאילו יש לי משהו נגד אינטל, אבל אין לי שום דבר נגד אינטל. אני פשוט מסתכל על המספרים ואני אומר, חבר'ה, צריך רגע לקרוא, לקרוא למספרים בעיניים. ולקרוא למספרים בעיניים, רגע, בוא נעיף פה את ה-change, כי זה לא מעניין, אחוז change, את ה-change. מה, מה המספרים בעיניים אומרים? ביום שבו NVIDIA עולה ב-16%, סופר מייקרו קומפיוטר זה עולה 32. אוקיי, אנחנו מבינים שיש פה מניה עם בטא עוד יותר גבוהה מ-NVIDIA. AMD עולה די קרוב 10.6. מרוול עולה, ברודקום עולה, מייקרון עולה, אפלייד מטיריאל עולה, קיילאק עולה, LAM research עולה, ASML עולה, טייוואן סמי עולה וקואלקום. לפי הסדר, אתם ממש רואים מי עולות בעקבות התלהבות מאוד גדולה מעולם ה-AI. ומי המניה היחידה שהיא יורדת? אינטל. עכשיו, היא לא באולטיים, היי, שאפשר להגיד, טוב, היא כבר רצה כל כך הרבה, המשקיעים לקחו רווחים. היא לא. בסך הכל, מה שהטבלה הזו אומרת, והיא לא מדברת על היכולת העתידית של אינטל להיות חברה שמייצרת שבבים, והיא לא מדברת על השיתוף פעולה שלה עם מייקרוסופט, זה רק אומר לכם שבעולם ה-AI, כש צעקה AI, היחידה שהמשקיעים לא נהרו לקנות את המניות שלה, הייתה אינטל. וזה בכלל לא משנה מה הסיבה, זאת העובדה. ועם המציאות הזו אנחנו צריכים להתמודד, בעיקר כל אלה שעדיין מאמינים. בכוחה של אינטל, אין לי דרך לחזק את ידיכם, כי באמת המספרים לא מדברים בעד זה. טוב, משפט שאבתי ממייקל אנטונלי, שאומר את הדבר הבא, דמיינו לכם להמר כנגד ארצות הברית, להמר כנגד החברות הפרטיות הטובות ביותר בעולם, או החברות הגדולות או הציבוריות הטובות ביותר בעולם, והוא אומר, אני לא יכול, זה נראה לי כל כך מטופש. למה אני מראה לכם את המשפט הזה ולמה הוא רלוונטי? כי ב-24-48 שעות האחרונות שוב עלה מסע ההפחדה על ה-SNP, שוב מנהלי בתי השקעות ועיתונים מסבירים לכם איך כן ואיך לא ולמה לצמצם ולמה לא כדאי וחזרנו למילים כמו תופעת עדר וכולי. אתם יודעים מה? הלוואי שב-30 שנה האחרונות כולנו היינו בתופעת עדר על ה-SNP 500. נראה לי כולנו. היינו הרבה הרבה יותר עשירים. אז באמת נשמע לי מטופש לא להשקיע ב-SNP 500, לי זה נשמע, לא יועץ פיננסי שלכם, לא יודע באיזה גיל אתם ומה הצווכים הפיננסי, אבל אני מסכים עם מייקל אנטונלי, זה It seems so stupid. ומי שזה פוגע בו שהוא נקרא stupid, maniasse, otzat nvidia, metalem. feru, promise me this when you finally wrong on this name, you have to turn up in a black suit with a black tie. but today you get to wear whatever you want. you're dead on. is this the only game in town right now, dan? i am the godfather of ai in jensen and nvidia. i mean, this is really the earnings heard around the world. the most important earnings in many years and it shows this ai party it's just getting started in terms of relative to what we're seeing in terms of peak demand and now i mean Lisa talked about it this tidal wave of spend it's coming to the rest of tech and in our opinion that's going to continue to fuel this tech bull market and what i almost view as a Taylor swift moment for the tech bulls dan i don't know where to begin still <laughs> בתחילתו של רלי אדיר בעולם ה-AI. אני מדגיש שיכולים להיות תיקונים, זה לא שמעכשיו רק עולים ולא מתקנים, אבל רלי אדיר שבו כספים יישפכו פנימה, כי בעצם המסיבה רק התחילה. אוקיי? זה מה שדן שדנייף, שמסקר טכנולוגיה אומר, הוא מסקר את חברות הטכנולוגיה, הוא מסקר פלנטיר, הוא מסקר טסלו, הוא מסקר חברות אחרות, הם רואים, הוא תמיד לבוש בבגדים צבעוניים, ואמריקן ניישן, וכל הדברים. וכולי, ופרו כמובן אומר, כשזה כבר לא היא, כשכבר תטעה, תבוא בחליפה, כי הוא תמיד בא בצבעים מאוד uh, מגניבים. אז כל מי שמרגיש שהוא פספס, או היא פספסה, ואיזה באסה וזה, זה רק מתחיל. זה רק מתחיל. הרע לי, הח... לא רע לי, סליחה, ההזדמנות, ההתעשרות הדורית שיש לנו כרגע לפנינו בשנים הקרובות, רק מתחילה. כל מה שצריך, זה להיות מפוקסים, איך אומרים? Eyes on the ball, עיניים על הכדור. אני סופר סופרבולי של מה שעומד לקרות, ועוד פעם אני שם בצד תיקונים שיקרו של עשרה, אולי אפילו עשרים אחוז בחלק מהמניות, וזה בסדר גמור, זה חלק טבעי מאוד של השוק. עד כמה מטורף המצב שהיה במסחר ב-22 לפברואר? NVIDIA היום עלתה ב-247 מיליארד דולר. בדקנו את זה במהלך הלייב, העלייה של NVIDIA היום, שוות ערך, לכל גודל המרקט קאפ של כל המניות בבורסת תל אביב. 247 מיליארד דולר, זה מה שהיא עלתה. היא עלתה בעצם את כל המרקט קאפ של כל המניות בתל אביב. זה גודל הטירוף, זה העוצמה האדירה שקרתה. דרך אגב, מי שלא יודע על מה אני מדבר, תיגשו לסרטון של אתמול בבוקר, הסברתי את כל הדיווחים של אינווידיה, אז פה אני לא מרחיב על כל מה שנאמר. פי מורגן אומרים משולחן המסחר שלהם, אינווידיה יכול מאוד להיות שהיא קטליזטור. שבעצם יגרום לאנשים רבים להבין שמאג 7 או מגניפיסטנט 7, שבע החברות הגדולות ביותר בעולם, מביאות תוצאות וצריך להפסיק להתמקד בריבית העולה ובלשחק הגנה, אלא פשוט להיכנס למגניפיסטנט 7. שוב, האם כרגע זה נקודת הכניסה הטובה ביותר? חלק מהם כן, חלק לא, תלוי מי. אתם מוזמנים כמובן בקהילה לכל הדיונים האלה במרץ כשייפתח מחדש. ואמריקה ממנה U.S. Justice חדש בשם ג'ונתן מאייר, שיפקח על כל נושא ה-AI במשרד המשפטים. ריביה נופלת היום, זה הרבה יותר, היא נופלת משהו כמו 25% במהלך המסחר, בואו נראה במדויק כמה היא ירדה היום, RIVN. RIVN, בבקשה, ריביה היום יורדת, 20, כן, 25% במהלך המסחר. בואו נספר רגע את הסיפור של ריביאן, כי אני שמעתי את ארג'יי סקירינג', המנכ״ל שלה מתראיין בבוקר ל-CNBC. והוא אומר את הדבר הבא, הוא אומר, תראו, כרגע אנחנו מפסידים יותר מדי כסף על כל רכב. כדי לפתור את זה, אנחנו עומדים להשבית את המפעלים שלנו למשך כמה שבועות, כדי לשדרג את כולם, כי אנחנו רוצים להגיע. אני מתאר לכם מה הוא אומר, ואז אני אסייג ואגיד מה אני חושב שצריך לעשות, או מה אני מתכוון לעשות, סליחה. אנחנו הולכים לשדרג את כל המפעלים שלנו כדי להגיע למצב שבו אנחנו כבר ברבעון הרביעי מציגים שולי רווח חיוביים. זאת אומרת, מתחילים לראות רווחים, זאת אומרת, לא מפסידים מש... מעל עשרת אלפים דולר על כל רכב. זה מה שהוא אמר. המניה כמובן יורד ב-25% כי הם מורידים את קצב הייצור, הם מורידים את קצב הייצור ומשביתים את המפעלים. זאת אומרת שההכנסות ירדו, זאת אומרת שהרווחים ירדו. או... ההפסדים יגדלו, כי בעצם אין הכנסות, אבל ההוצאות הן אותן הוצאות, כי משלמים לעובדים, ולכן המניה נפלה. עכשיו, בואו נחזור חזרה לריוויאן, ואני רגע שם בצד את הגרף. אם הוא צודק, או אם זה באמת יקרה, או כשזה באמת יקרה, תלוי מאיזה, איך אני אגיד, באיזה מחנה אתם, ריוויאן, או המניה של ריוויאן, אנחנו נתחיל לראות עוצמה מאוד חזקה מתחילה לקרות בה. זאת אומרת, המשקיעים המוסדיים, אלה שקרובים לצלחת ויודעים, יתחילו לקנות אותה. הם עוד לא קונים אותה, אבל הם יתחילו לקנות אותה, ואנחנו נתחיל לראות אותה מתחזקת עם ווליומים גבוהים. למה? כי אם היא תגיע בסוף השנה לשולי רווח אה, חיוביים, זה אומר שהיא במחיר מאוד מאוד נמוך. מאוד נמוך. עכשיו כן, יש דיון סביב שריפת הכסף שלה, אם היא משורפת מספיק או פחות. אני לא בטוח שיש לה בעיה לגייס כסף, היא בסך הכל מוכרת ורכבים של אנשים מרוצים מהם, אז אני לא בטוח ששם יש לה את הבעיה, אבל צריך לראות ווליום וצריך לראות עלייה, שנייה לפני שבכלל מדברים על ריביאן. אוקיי, זה ריביאן. רדיט, עומדת להנפיק. רדיט, סיפורים מעניינים יש מאחורי. קודם כל, אחד הפאונדרים, אה, כמובן לקח סייבר טראק, הוא בין אלה שהיו באירוע סייבר טראק, אלכסיס אוהניון. הוא נשוי. קדימה, למי הוא נשוי? אתם יודעים? לאחת הגדולות בטניס העולמי, כן, כן. לא וניסה וויליאמס, אחותה. אז זה דבר שני. דבר שלישי, הבן אדם השלישי ב... אה... בכמות המניות שמחזיקות ברדיט, הוא לא אחר מאשר סם אולטמן, מ AI. גם הוא שם. בקיצור, רדיט, מרץ, עומדים להנפיק, גייסו מלא כסף, כדאי שההנפקה תצליח, כדי שאנשים יצאו שם כסף. אני מעריך שהם יצאו עם כסף וההנפקה תצליח, זה במרץ. ומה הם עוד עשו עם הכסף שהיה להם? קנו ביטקוין, ואתריום. מגניב. ולא פחות חשוב, אירוע גוגל, סיפרתי לכם נראה לי אתמול או בלייב בוקר, אני אחזור על הסיפור. משהו, לא ברור מה קרה בייצור התמונות של ג'מיני. ג'מיני זה הצ'אט GPT של גוגל, כמו שאתם יודעים, מה שהיה פעם ברד, ואפשר להגיד לו, לא, generate a picture של ככה וככה וכולי. משהו קרה, לא ברור לי מה, והוא התחיל לייצר over תמונות של אנשים עם צבע עור שחור. לא אומרים את המילה בכף, אומרים צבע עור שחור. אחרת זה גזעני, להגיד את המילה בכף זה גזעני, או בכף זה גזעני, אומרים צבע עור שחור. בקיצור, הבלאגן הוא כל כך גדול, שגוגל עצרו כמובן את ייצור התמונות, הנה הסטייטמנט, We're working for improving these kinds of uh, pictures. בקיצור, אי אפשר לייצר כרגע תמונות בג'מיני. כרגיל, אירוע PR פחות טוב לגוגל. אבל אירוע PR חשוב שקרה היום, הוא ממש לפני שעה. לונר, או יותר נכון, האמריקאים נחתו, אינטואיטיב machines נחתו על הירח, הנה אתם רואים את היחידה נוחתת על הירח, זו נחיתה ראשונה מזה, מאז 1972, של האמריקאים על הירח. בכלל, מרוץ ה... החלל חוזר. כמו בשנות ה-70 וה-80 של המאה הקודמת, הסינים רוצים לנחות על החלל, הרוסים אומרים שהולכים להעביר נשק גרעיני לחלל, ממש טירוף uh, מה שקורה, ואז גם זה. טוב, אלה היו החדשות, ועכשיו הגיע הזמן הטריידרית הטובה ביותר בעולם. אז אחת לתקופה, ננסי פלוסי, מי שהייתה דוברת בית הנבחרים האמריקאי, מי שראיתם אותה בת'מנל, אבל ניתן לכם עוד תמונה שלה פה, בבקשה, היא קונה מניות. יש לה מידע פנימי, אין לה מידע פנימי, nobody knows. בארצות הברית, אחרי 14 יום של קודם כל הם יכולים לקנות, בארצות הברית, לקנות ולמכור, חייבים לדווח תוך 14 יום. אז ננסי פלוסי מדווחת. ובעצם בסוף דצמבר, 2023, ב-22 לדצמבר, ננסי פלוסי קונה כ-50 חוזים, חוזי קול, במחיר 120 דולר, זה in the money, עמוק בתוך הכסף, עם שנה קדימה. היא אומרת, אני במקום לקנות מניות קונה אופציות, שנה קדימה. עד עכשיו עסקה... יש האומרים יותר אטרקטיבית, פחות אטרקטיבית, זה ממש לא משנה. דרך אגב, עלה לה אה, לא הרבה, אבל גם לא מעט. זאת אומרת, זה לא שעלה לה דולר-שתיים לחוזה, עלה לה כי זה אינדה-מאני, זה כבר בתוך הכסף, זה אומר שהשווי של החוזים צריך להיות שווה פחות או יותר לשווי של כמות מניות, 50 כפול 100, תעשו לבד את המתמטיקה, היא שילמה פה לא מעט כסף. אבל אז כמובן יש את הריצה המטורפת של NVIDIA. וננסי פלוסי שלנו, עשתה כ-1.7, פה כותבים 1.7, פה כותבים 1.8, זה ממש ממש לא משנה, ב-92 ימים, שזה משתווה לסדר גודל של בין 8 ל-10 משכורות, שבו טוב על הכיסא, שנתיות שלה בבית הנבחרים האמריקאים. ננסי פלוסי, שכל טרייד שלה עוקבים אחריו, מי שזוכר היו לה טריידים על הפנגיות כשהם עלו על מייקרוסופט וגוגל וכולי, היא ללא ספק הטריידרית הטובה ביותר בעולם. איך היא עושה את זה, אתם שואלים? אף אחד לא יודע. זה לא איך היא קונה, איך היא יודעת מתי לקנות, איך לקנות וכמה לקנות? אף אחד לא יודע. עכשיו, כשלוקחים טרייד ספציפיים, לפעמים אפשר ליפול איתה, לפעמים זה לא מצליח לה. אבל כשטריידים מצליחים לה, הם מצליחים בענק. 1.7, תעשו לבד את המתמטיקה, כנראה עשתה פה הרבה מאוד כסף על הטריידים, וזה ללא ספק מזכה אותה בתואר הטריידרית הטובה ביותר בעולם. כן, כן, היא עשתה 1.7 או 1.8 מיליון דולר, ב-92 ימים. אם היא מכרה או לא, אנחנו לא יודעים. נדע בעוד 14 יום, אם זה קרה. מה שכן, אין ספק שהטריידרית הטובה בעולם מכה בשנית, בשלישית, ברביעית, היא לא מניחה. אז אנחנו בלייב פתיחה ממש עוד כמה שעות, ו... תראו, אני לא יודע אם נצליח אה, שבוע הבא לקבל כזו תנועה. דרמטית של מניות. מה שאני כן יודע שבסוף השבוע אנחנו נתאמן על AI, נשחק עם AI וגם נסתכל על איזה חברות מדווחות, אולי אפילו חברות AI, שכמובן יזוזו בעשרות אחוזים. אני הייתי מיכה מאמריקה, מקווה שנהנתם, הטריידרית הטובה בעולם, מכה בשנית, ו-NVIDIA, NVIDIA NVIDIA, NVIDIA, NVIDIA. עד הווידאו הבא, עד הלוי הבא, יאללה ביי.